עכשיו אני מבקש לעבור לדבר עם הגברת איילה שטגמן, שהיא חברת מרכז ליכוד ועומדת בראש שדולה לילדים ונוער בסיכון, והיא גם זו שהגישה את הבקשה למשרד של מבקר המדינה לחקור את התופעה. שלום גברת איילה. שלום וברכה, צהריים טובים. תראי, אני מחזיק ביד את את הבקשה שלך, את הכתבות שלך. את כותבת כאן דברים ש ישראל סיאנית עולמית בהצעת ילדים מביתם או ממשפחותיהם. אין הגדרות של מהו ילד בסיכון, אין חוק בתי אומנם, ועדות ההחלטה חורצות גורלות, פועלות ללא חוק. אחר כך דוברת לתקציבים השמנים, וזה באמת באמת מאוד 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 שמנים. התקציב המאושר למשרד הרווחה להשמה חוץ ביתית של ילדים בסיכון הוא 700 מיליון שקל, זה המון. נכון. וביחד עם תרומות וסכומים נוספים מגורמים אחרים, מדובר במיליארדי שקלים. ואז נכון, את אומרת, מערכת משומנת. את אומרת ככה, גם אם יקחו רק 50% מהתקציב הזה וישתמשו בו נכון בשירותי הקהילה, היו נפטרות בעיות למאות אלפי ילדים ואלפי פנימיות היו צריכות להסתגר. ומה יצא מהבקשה שלך למבקר המדינה? תראה, מבקר המדינה, הם נתנו אפשרות דרך השדולה ודרך העמותה, שאני גם היועצת האסטרטגית והדוברת של העמותה, ביחד עם פרופסור אסתר הרצוג, לפתוח מין ועדה שתדון בנושאים ובטענות, הדברים הכואבים של ההורים, אבל טרם שזה הגיע לאינסטנציה הגבוהה, לבית המשפט. הרבה אני לא שמעתי שזה עזר, אבל מה שכן ראיתי שעזר זה באמת השדולה והעמותה, כי הייתה להם קונספציה לא להעביר ילדים בסיכון למשפחות המורחבות, זה היה טאבו אצלם. ומהרגע שאנחנו פתחנו את האשנה בזה, אני ראינו שבכל זאת יש נטייה להעביר ילדים בסיכון שהם שיכולים להגיע לסבא וסבתא או לדוד ודודה שהם ראויים להחזיק את הילד. אבל כל זמן שאנחנו מדברים על ילד בסיכון, אני רציתי להבין מה המשמעות, האם יש איזו הגדרה שאומרת משהו, מה זה ילד בסיכון. כשאנחנו שומעים ילד בסיכון, אנחנו ישר חושבים שזה ילד שההורים שורפים אותו בסיגריות, שמכים אותו, שמתעללים בו מינית. לא, רוב הילדים, האחוז הגדול של הילדים בסיכון, זה ילדים ממשפחות חלשות ועניות, שאין להם אמצעים או תנאים טובים, ואת הילדים האלה בעצם אפשר לעזור להם מתוך הקהילה. אבל בואי תני רגע להבין משהו, יאללה. את מצד אחד עומדת בראש שדולה לילדים ונוער בסיכון, נכון. שמטבע הדברים אנחנו היינו מצפים שמי שאמור להיות אמון לשמור עליהם, הם דווקא הפקידות צעד, ואת הולכת, מתוך דאגה לילדים ונוער בסיכון, את מבקשת לבקר המדינה לחקור את ההתנהלות שלהם דווקא, שהם בעצם, מה, החתול שומר על השמנת? בדיוק, נכון מאוד, נכון מאוד. תראה, יש, זה, איך אומרים, זה אף פעם לא דיכוטומי, זה לא שחור לבן. יש כל מיני, איך אומרים, סולמות, שלבים בסולם, של ילדים בסיכון. נאמר, אם ילד, זאת אומרת, הוא אני, והאם בא לבקש עזרה לקנות עגלת תינוק לילד, אז למה הילד שלה בסיכון? למה הוא בסיכון? ובואו נלך לקיצוני ביותר, אם האב או האם התעללו בילד, למה שלא נוציא את המתעללים, ומדוע שהילד הוא יהיה קורבן פעמיים, גם קורבן להתעללות, אם אנחנו הולכים על הקו הקיצוני, וגם ילד שיוכנס לפנימיה. עכשיו, אני חייב להגיד לך משהו בזמן הקצר שלנו. אני שוחחתי אתמול איתך וגם עם הגברת הרצוג. אתם מיקטתם אותי בתדהמה פעם אחר פעם. נכון. היא בניתוח הדברים ואיך המערכת השלטונית עובדת ומשמנת את עצמה, כמו שהיא היטיבה להגדיר כאן בשידור. את אמרת לי אתמול משפט שישנתי איתו בלילה. כן. את אמרת לי שאת היית ממליצה למשפחות כאלה לא לפנות לרווחה. נכון, נכון מאוד. גם משפחות במשברי נישואין, גם משפחות שהן חושבות
שמשם יקבלו את הסיוע, אני מציעה, לא רק אני, כל חברי העמותה והשדולה ואנשים נוספים, גם משפטנים, אם אנחנו נגיע לעומק העניין, לא להגיע ולבקש סיוע, כי באותו רגע הם פשוט חודרים לתא הפרטי, והם מתחילים להעביר את גם את ההורים, גם את הילדים, בחינות פסיכולוגיות ופסיכוטכניות ופסיכיאטריות, שזה הכל, כל הגורמים האלה הם גורמים שלהם, מתוכם. זאת אומרת שמפה הנה החתול שומר על השמנת. ואם נפרט, יש הרי את מרכזי החירום, יש מרכזי קשר, שאנשים בכלל לא מודעים מה הם השמות האלה, מה הדברים. כשאני פניתי גם לראשי עיר, הם אפילו לא ידעו על מה אני מדברת. אז בוא נלך לוועדות החלטה, שמשם יוצאים מההחלטות שהן חורצות גורל של ילדים. מי, אני רוצה להבין, מי יושב בוועדה הזו? אז אני אתן לך הסבר. אני הייתי מספר פעמים, ואני פשוט נדהמתי. קודם כל זה מתנהל מאוד בבוטות, בצעקות על ההורים המסכנים האלה, אם זה הם לא נותנים לה להתבטא, הם פשוט תופסים את השליטה בצורה מאוד מאוד לא נעימה. אז עכשיו מי יושב שם בוועדת החלטה? זה יכולות לשבת בין 12 ל-14 פקידות סעד ועובדות, על פי רוב עובדות סוציאליות. עכשיו, אין שם אנשים שהם קשרים לנפש, אין שם פסיכולוגים, אין שם עורכי דין, פשוט הם קוראות את מה שהם רוצות ומציגות את הדברים כפי שהם רוצות. והשופט חותם על זה. וברגע שהם מגישים את זה לבית משפט, הרי השופט אינו יכול, אין לו זמן ללכת לבדוק כל נושא לגופו. עכשיו, יש גם כן מקרים שזה נקרא מהיום למחר, שזה מקרה חירום, ככה זה נקרא, מקרה חירום. השופט נתן לגיטימציה אלוהית, ממש אלוהית, לפקידות הסעד, שסך הכל פקידת סעד הייתה עובדת סוציאלית, קיבלה עוד קורס של 7-8 חודשים שהיא תוכל לקבל את הטייטל של פקידת סעד, והשופט סומך, ואיך אומרים, והוא יוצא כאילו, נקי מכל העניין. הוא סומך את ידו על פקידת כן, הסעד. הוא נקי שהיא מקצועית והיא נקייה שהשופט פסק. בדיוק. עכשיו, יפה. מה שקורה, שיש להם המון המון עבודות לעובדות הסוציאליות. אני אומרת, רוב המקרים נעשים בשרירות, ביד קלה על ההדק, ואנחנו רואים את זה לפי כל התלונות של ההורים, של הפקסים. ולא רק זה, יש 75 אלף ילדים בפנימיות. כל שנה מוצאים 5,000 ילדים, זה הכל רשום ובדוק. הגברת אלה שטגמן, אנחנו עוד נשוחח בהמשך בתוכניות הבאות, פשוט זמננו תם, ואני מאוד מודה. אני מאוד מברכת על כך, ואני מקווה שבעקבות התוכנית הזו נוכל גם לעזור למשפחות נפגעות מגורמי הסעד. לויי, תודה רבה לך.